פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ויקל פקודי. פרשיות מחוברות המסיימות בסייעתא דשמיא את חומש שמות. החומש השני, חומש הגלות והגאולה. והשבת בעזרת השם נקרא למפטיר פסוקים מפרשת בו. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. בתחילת הפרשה אומרת התורה, ויקל משה את כל הדד בני ישראל ויומר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. חז"ל במדרש רבה אומרים שכל מילה ומילה ממה שאמר משה רבינו בא לכפר על חטא העגל. אומרים חז"ל, ויקהל, מה פתאום משה מקהיל את כל הדת בני ישראל? אומר רש"י, אומרים חז"ל, מה העניין ויקהל? תבוא קהילת משה ותכפר על קהילת אהרון. קהילת משה, ויקהל משה ויכפר על קהילת אהרון. דכתיב, קראנו בשבת שעברה, ויקהל העם על אהרון. תבוא אמירת משה רבינו, שנאמר ויומר עליהם, ויכפר על אמירת אהרון, שנאמר ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים. אז אמירת משה מכפרת על אמירת עם ישראל לאהרון. תבוא אמירת זה הדבר, שמופיע בהמשך, כאשר משה מצווה על המשכן, ותכפר על אמירת זה משה האיש לא ידענו מהיה לו. ממשיכים חז"ל ואומרים, תבוא אמירת אלה הדברים ותכפר על מה שעם ישראל אמר, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. מסיימים חז"ל ואומרים, תבוא נתינת הזהב ותכפר על נתינת זהב העגל. פירוש הדבר, ישנם כאן מילים, ישנם כאן מעשים שמשה רבינו אמר, משה רבינו עשה, הכל בא לכפר על חטא העגל. הראשון שבהם, ויקל משה את כל הדעת בני ישראל. לפני שנמשיך, הייתי רוצה לעמוד על רעיון נפלא בדרך הצחות שכותב הספר אוזניים לתורה, רעיון מאוד מאוד יפה, וקצת להרחיב בו. שואל הספר אוזניים לתורה, ויקל משה את כל עדד בני ישראל ויומר עליהם, משה רבינו מקהיל ואומר להם. מיד אחרי שמשה רבינו מדבר איתם על עניין השבת, ששת ימים תעשה מלאכה, משה רבינו מדבר איתם על התרומות למשכן. שוב פעם אומרת התורה, ויומר משה אל כל עדד בני ישראל. משה רבינו ממשיך, זה אותו מעשה, זה אותו דיבור. דיבר איתם, פתח בעניין השבת, ואחרי השבת דיבר על המשכן. אז למה עוד פעם צריכה להגיד התורה, ויומר משה אל כל הדעת בני ישראל אמור? אתה מדבר כל הזמן על זה שהם מדברים עם עם ישראל, לא יצאו. אם היו יוצאים באמצע, מתחיל דיבור חדש, יום אחר, תקופה אחרת, אני מבין שהתורה חוזרת על זה, אבל זה אותו דיבור. באותו מקום שהוא אמר על השבת, התחיל לדבר על המשכן. השאלה האחרונה שהוא שואל, בפסוק ח', אומרת התורה, ויצאו כל הדת בני ישראל מלפני משה. שואל הספר אוזניים לתורה, בשום מקום בתורה לא מצאנו דבר כזה, שאחרי שמשה גמר לדבר, כותבת התורה, ויצאו כל הדת בני ישראל מלפני משה. בטח שיצאו, מה חשבת שנשארו בבית הכנסת? עד מתי? הלכו הביתה מתי? נגמר הנושא, הלכו הביתה. למה התורה צריכה להגיד לנו שהם הלכו הביתה? ויצאו כל הדת בני ישראל, ודאי. גמר לדבר, ציווה אותם, הלכו הביתה. זו השאלה שואל הספר אוזניים לתורה. והוא אומר רעיון מאוד יפה, ממש רעיון יפהפה, הגם שהוא אומר שזה בדרך צחות, אבל גם בדרך צחות יש משהו מאוד מרתק. אומר הספר אוזניים לתורה, שבן אדם רוצה לגייס כסף, רב בקהילה רוצה לגייס כסף. יש בעיה. למה יש בעיה? אנשים לא אוהבים גיוס כספים. מה לעשות? אנשים אוהבים לשמוע דברי תורה, דברים יפים, שבא הרב מתחיל אומר בוא תתרמו כסף, אומר או, גם נהיה חלבן, מה? תגיד פירושים על התורה וזהו, מה אתה מתחיל לחלוב אותנו? מה השיטה של הרב בכל אופן לגייס כספים? אומר הספר אוזניים לתורה,
כמו שהיום, אדם רוצה לגייס כסף, מה הוא עושה? הוא כותב כותרת ראשית, הוא כותב, כינוס חירום בענייני חינוך. וואו. כולם באים, חירום בענייני חינוך, מי יודע מה הולכים להנחית, אולי זה פטנט, משהו לחנך ילדים בקלי קלות, משהו, אולי יש. כולם באים נוערים, בסדר גמור. בתוך כדי הדברים, הרב מדבר דברים כדורמנות, וכולם עושים ככה עם הראש, וזה מסכימים לרעיונות הנשגבים, ואז הרב אומר, תשמעו, אבל כדי להוציא את זה לפועל, צריכים להקים עמותה, שהעמותה הזה תפעיל כמה אנשים, וכדי להפעיל כמה אנשים, צריכים כמה וכמה מזכורות, ולכן כל אחד מהנוכחים פה, יש פה 200 איש, יחתום על הוראת קבע של 1,000 שקל לשנה, בסך הכל 85 שקלים בחודש, הוראת קבע, מחכים לכם גם בהצדקה, ככה עושים. באופן טבעי. אומר הספר אוזניים לתורה, זה התרגיל הפשוט שצריך לעשות. מתחילים לדבר על נושא אחד, ודרך זה משחילים גם כן תרומות. אומר הספר אוזניים לתורה, אבל ישנה בעיה. מה? כשאתה מדבר בהתחלה על הנושא, כולם בפרשק. כשאתה מתחיל לדבר על תרומות, אומר, תראה שאחד אחד לפעמים בורחים החוצה. אתם רואים אנשים פתאום קיבל טלפון. הוא לא קיבל שום דבר. אז הוא אומר, רגע, אני כבר יוצא. הוא הולך הביתה. הוא לא שחצה חלילה מישהו יתקשר אליו, הוא רוצה להתפלח מהמקום, הוא רוצה איזושהי אווירה, ברח, זהו. הוא לא קיבל טלפון, אף אחד לא יתקשר אליו, זהו, פעם ברוך השם, אלא מה? הוא לא רוצה להשתתף בהתרמה, אז הוא הולך הביתה ברוך השם, זה דרכם של אנשים. אמר לי פעם יהודי שאוסף פה כסף קבוע, אוסף כסף קבוע כל יום, כל בוקר מופיע כאן. אז הוא אומר, תשמע, אני מקצועי, אומר, אני כבר שנים, זה העבודה שלי. ואני מקצועי, אומר, לפעמים אני בא פה באמצע פסוקי דה זמרה, כשרואים אותי חלק גדול מהציבור עושה שמה ישראל. וכולם נמצאים בפסוקי דה זמרה, לא תגיד, פסוקי דה זמרה, כבר, חסים את העיניים, תבין, רואים שאני הולך, מורידים את העיניים. לפעמים אני אומר להם, רבותיי, צריך לדקדק באותיות של קריאת שמה, אני עובר לידם, באמצע קריאת שמה לא נותנים צדקה, זאת אומרת, צריך לדקדק באותיות, שחד חלילה. טוב, בכל אופן, אומר הספר, אוזניים לתורה, קורה מצב כזה. שאנשים בורחים החוצה. הוא אומר, לכן, דרך אגב היום, כשאתה רואה אנשים שמתרימים לכל מיני דברים, או אנשים שרוצים לעשות כינוס ופוחדים שאנשים לא יבואו, אז מה הם עושים? קוצים כותרת, בערב הזה לא תתקיים התרמה. ראיתם הודעות כאלה? לא תתקיים התרמה, אל תפחדו לבוא, לא צריך להביא כרטיסי אשראי, אפשר לבוא בלי עתים, הכל בסדר, אין התרמה. הוא אומר הספר אוזניים לתורה, משה רבינו הולך לדבר על המשכן, כל אחד צריך לתרום, זהב, הכסף ונחושת, נו איך הוא יתחיל? תרומות! יתחיל תרומות, כולם יברחו. מה התחיל? כינוס חירום בענייני שבת. פתח ואמר, רבותיי, אני יורד עכשיו מהשמיים, אני רוצה לדבר אתכם דברים לחזק את עניין השבת. נו, שבת מי לא בא? משה רבנו ירד מן השמיים, רק אתמול ביום הכיפורים, מכנס למחרת, ויקל משה למחרת יום הכיפורים, מכנס אותם, כולם באים בשמחה ובססון וברצון, ברוך השם. פתאום באמצע הדרשה, מתחיל דרשה חדשה, ויאמר מוישה, הוא גמר לדבר על השבת, אומר, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם עוד דבר. או, מה קרה עכשיו? חשבנו כינוס שבת, אומר, כן, שבת, אבל יש עוד נושא. מה הנושא הבא? דבר אל כל עדת בני ישראל, אמור, קחו מיתרם תרומה להשם. אמר משה רבינו, חשבתי, אני מתחיל לדבר על תרומות, מה תהיה התוצאה? חצי מהציבור התחפפו החוצה, אף אחד לא עזב. כולם נשארו עד סוף הדרשה. באה התורה להגיד לך, רבותיי, לא קרה בהיסטוריה, שהיה מקביץ של דרשה, של צדקה, וכולם נשארו עד הסוף. באה התורה ואומרת, ויצאו כל הדת לישראל. בכל דרשה כזאת כולם בורחים חצי החוצה. כאן אומר, בתרומות למשכן, כולם נשארו עד הסוף. אומרת התורה, זה נגמר, כולם הלכו הביתה. מה זה אמר רבותה? אומר, בדרך כלל חצי בורחים כשמתחילים לשמוע שזה כסף. הוא אומר, כאן, נשארו עד הסוף, וזה החידוש שאומר הספר אוזניים לתורה בדרך צחות, רעיון חמוד מאוד. אנחנו בעזרת השם רוצים קצת לדבר בענייני המשכן, בענייני השבת, ואם נספיק גם בעזרת השם לדבר קצת בענייני ראש חודש ניסן הבא עלינו לטובה, בעזרת השם ביום שלישי הבא. היינו רוצים להתחיל בדברי חז"ל. ויקהל משה את כל הדת ישראל, אומרים חז"ל, תבוא קהילת משה, ותכפר על ויקהל העם על אהרון. הגאון רבי יעקב קמינצקי כותב בספרו שעניין העגל גרם בעם ישראל פירוד כמו שהיה לפני חטא העגל. פירוש הדבר, אני מקווה לפני מתן תורה.
משום שכתוב במתן תורה, מה כתוב? עם ישראל באו מרפידים, אומרים חז"ל שהם היו פרודים, ומה הם עשו? ויחן שם ישראל כאיש אחד, אומרים חז"ל, ויחן שם ישראל כאיש אחד, אומרים חז"ל, כאיש אחד בלב אחד. עם ישראל התאחדו לפני מעמד הר סיני. עם ישראל הגיע למצב של אחדות במעמד הר סיני. אחדות כזאת, אחדות כל כך חזקה, שעם ישראל לא היה מעודו מאוחד בצורה הזאת. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר רבי יעקב קמינצקי, לאחר שעם ישראל קיבל את התורה, כשעשו את העגל, באותו יום חל פירוד עצום בעם ישראל. למה חל פירוד עצום? כי כולנו יודעים מה שאומר הירושלמי, ממרה של רבי שמעון בר יוחאי. 13 עגלים עשו ישראל במדבר. בהתחלה עשו עגל מרכזי, שנאמר, אלה אלוהיך ישראל. בספר נחמיה כתוב שהם אמרו, זה אלוהיך ישראל. מה זה פעם אחת כתוב אלה, פעם אחת כתוב זה? אומרים חז"ל, זה בא ללמד שהיה 13 עגלים. אלה דימוס מרכזי, וזה פירוש דבר, זה גימטריה 12. 12 בא לומר שהיו 12 עגלים לעם ישראל. אז יש לך כאן, מצד אחד, יש לך את העניין של הדימוס המרכזי, ואחרי זה פירוד. לכל שבט ושבט יש לך עגל בפני עצמו. ישאלה שואל, מה עם שבט לוי? שבט לוי לא היה בפרשה. 13 עגלים, הכוונה למנשה ואפרים, שהתפלגו מיוסף, שבט לוי לא היה לו עגלים. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר רבי יעקב קמינצקי, עם ישראל בחטא העגל חל בו פירוד, כמו שהיה לפני שבאו למעמד הר סיני. התפקיד הראשון שמשה רבינו נטל על עצמו, להחזיר את עם ישראל למצב של האחדות שהיה במעמד הר סיני. לכן ויקל משה את כל הדעת בני ישראל. מה הדבר הראשון שהוא עשה? הקיל ואיחד את כולם. זה הדבר הראשון. הדברים הנפלאים של רבי יעקב קמינצקי בפתיחת הפרשה שלנו. באים חז"ל ואומרים דבר נפלא. למה נסמכה פרשת השבת לפרשת המשכן? למה פרשת המשכן, שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו לצוות את עם ישראל לעשות משכן כדי לכפר על חטא העגל, נפתחת הפרשה בעניין הקשור לשבת, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון? למה התורה לא פותחת בישר? ויקל משה ויאמר עליהם, קחו מאיתכם תרומה להשם, כל נדיב, תכתוב את שבת, תכתוב בסוף. למה שאתה פותח את הציווי על עשיית המשכן, אתה פותח אותו דווקא בשבת? כותב רש"י את דברי המחילתא, מדוע הוא פותח בעניין הזה? הקדים להם עזרת השבת לציווי מלאכת המשכן לומר שאינו דוחה שבת. זה בא להגיד לך שבניית המשכן לא דוחה שבת. אף על פי שאתה בונה משכן לכפרה על חטא העגל, השבת חשובה יותר מעשיית המשכן, ולכן הקדים את הציווי של שבת לעשיית המשכן. אלה דברי רש"י הקדוש, מקורם במחילתא. בא רבנו אפרים מבעלי התוספות ושואל שאלה עצומה. הוא יכל להגיד את זה בסוף, זה מה שאומר, אבל אומר הקדים את זה, לומר לך שהשבת חשובה יותר מהמשכן. את המשכן אני כותב אחרי זה, לומר לך שהשבת חשוב יותר, לכן אני כותב אותו ראשון. למה הווה ויקל? אמר לך מעמד הר סיני, יש לך פרשת יתרו, יש לך קבלת התורה. במראה יש לך קבלת, יש לך שבת. שבת לך לא חסר מקומות, במראה שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסר, מה ציווה אותם? שבת, בפרשת יתרו כבר ציווה אותם על השבת, בפרשת כי תישא ציווה אותם על השבת. אז מה הוא חוזר עכשיו לדבר על השבת? הקדים את השבת לפני המשכן, לומר לך שבניית המשכן אינו דוחה את השבת. בא רבנו אפרים ושואל שאלה עצומה. אומר רבנו אפרים, אבל ישנו כלל שאם יש לך עשה ולא תעשה, לא בעשה ודוחה לא תעשה ועשה. עשיית המשכן זה עשה, שבת זה לא תעשה וגם עשה. אז מה הייתה אב אמינה בכלל שאתה צריך לצוות אותו ולהגיד לי שבת לפני משכן, לומר לך שהמשכן לא, עבור בניית המשכן לא מחללים שבת. ממילא לא מחללים שבת, כי השבת זה עשה ולא תעשה, ואילו בניית המשכן זה רק עשה, לבנות משכן. ועשה מול עשה ולא תעשה, לא נדחה. כך שואל רבנו אפרים. אומר רבנו אפרים, הייתה הווה אמינא, שדווקא כן תידחה השבת לבניית המשכן. למה? שהרי מצינו בעשיית הקורבנות, כשמקריבים קורבנות, מקריבים גם בשבת. מה מקריבים? קורבן התמיד מקריבים בשבת. כך כתוב בתורה בפרשת פנחס, וביום השבת שני כבשים. אז כמו שמקריבים בשבת, קורבן התמיד, קורבן יחיד לא מקריבים בשבת, אבל קורבן תמיד אתה מקריב בשבת. אם קורבן תמיד אתה מקריב בשבת, אז למה שבניית המשכן, ששם מקריבים את הקורבנות, לא ידחה שבת? באה התורה להגיד לך לא.
להקרבת הקורבנות דוחה שבת, לבניית המשכן לא דוחה שבת. לכן באה התורה להגיד לך דווקא, אף על פי שאתה לא צריך את הלימוד הזה, בגלל שבשבת יש עשה ולא תעשה, עם כל זה הייתה אבא מינה, שאתה רואה שבקורבנות מקריבים את קורבן התמיד בשבת. אלה הדברים של רבנו אפרים. בא הספר אלשך הקדוש, ושואל באמת למה שלא נאמר שהמשכן יידחה, שהשבת יידחה מפני המשכן, למה לא? כמו שהקורבנות דוחים, אותו דבר גם ידחה בניית המשכן. אומר אלשך הקדוש לא, קורבן אם לא תקריב אותו היום עבר זמנו, בטל קורבנו. המשכן אם לא יהיה בנוי בשבת, יהיה בנוי ביום ראשון. לא איבדת שום דבר. בקורבנות יש להם זמן קבוע, איבדת אותם, עבר זמנו, בטל קורבנות. במשכן לא ככה. אינמי, תירוץ נוסף כותב על שך הקדוש. אתה יודע למה זה לא דוחה? מסיבה פשוטה, כי המשכן אין עליו כרגע שום קדושה. מה אתה רוצה לדחות? דבר שיש בו קדושה, תבוא קדושת הקורבנות ותדחה קדושת השבת. אבל המשכן עצמו, כל זמן שלא הייתה בו השראת שכינה, כותב על שך הקדוש, אם אין השראת שכינה, ממילא אתה לא יכול לדחות את השבת. על מה תדחה את השבת? על דבר שעתיד להיות בו השראת שכינה. כשתהיה בו השראת שכינה, אז הקורבנות ידחו את השבת. אבל כרגע אין בו שום דבר, רק בונים אותו על עתיד מה שיהיה. זה נקרא הכנה למצווה, והכנה למצווה לא דוחה את השבת. אלה דברי על שך הקדוש. כן, רבנו. שמה? כן, בטח. כן. אריסטובולוס, אריסטובולוס. תשלחו חזיר. נכון. אתה שואל שאלה טובה, ולמה הקדוש ברוך הוא החריב את... הקדוש ברוך הוא רוצה קורבן תמיד? אז למה הוא החריב את בית המקדש? אותו משהו, אותו משהו. זה אותו משהו, שתפגוש את המשהו הזה, זה אותו משהו. הם ביחד. רבותיי, אני רוצה לפתוח. ויקל משה, מצווה אותה משה רבינו על עניין השבת תחילה, ואחרי זה משכן. בשניהם כתוב, ויומר עליהם. ויקל משה את כל עדת ישראל, ויומר עליהם, אלה הדברים ששת ימים תעשה מלאכה. ויומר משה את כל עדת ישראל, אמור, זה הדבר אשר ציווה השם. מה מונח כאן? בשני הציוויים האלה ביחד. רש"י כותב, הקדים את עניין השבת למשכן, לומר לך שהשבת חשובה יותר מהמשכן. אבל כולנו יודעים שהאמירה הזאת של ויקל נאמרה למחרת יום הכיפורים, לאחר שהקדוש ברוך הוא נעתר לבקשתו של משה רבינו להחזיר את השראת השכינה על עם ישראל. איפה תהיה השראת שכינה? במשכן. אם ככה נשאלת השאלה, אז למה מופיע כאן שבת? אומרים רבותינו, דע לך, שכשמשה רבינו פתח ויקל ותבוא קהילת משה ותכפר על ויקהל לעם על אהרון, כולל העניין של כפרת חטא העגל שני דברים, שבת ומשכן. לא רק בגלל ש... כמו שרש"י אומר, שהשבת כתובה קודם לומר לך שהשבת חשובה יותר מהמשכן. יש כאן דבר נוסף, כשם שהמשכן מכפר, יבוא זהב שבמשכן ויכפר על הזהב של העגל, יבוא אמירת אלה הדברים ויחפר על אלה אלוהיך ישראל. גם בשבת יש כפרה על חטא העגל. למה? השאלה הזאת היא פשוט מיה עצומה. אבל כולנו מכירים גמרא, והגמרא נמצאת במסכת שבת קוף י"ח, אומרת הגמרא. כל המשמר שבת כהלכתו, אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו על כל עוונותיו, שנאמר כל שומר שבת מחללו, אל תקרי מחללו, אומרים חז"ל, אלא מחול לו. פירוש הדבר שאדם ששומר שבת כהלכתו, הוא מכפר על עניין של אפילו עבודה זרה כדור אנוש. אם ככה, אם אדם שומר שבת כהלכתו, מכפר על עניין של עבודה זרה, בא משה רבינו ואומר, רבותיי, חטא העגל היה עבודה זרה, אתם יודעים מה מכפר? לא רק המשכן, יבוא זהב שבמשכן מכפר על זהב של העגל, אלא גם אלה הדברים, תעשו את אלה הדברים שמה? ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון, הדברים האלה גם הם באים לכפרה. גם השבת היא חלק מהכפרה של חטא העגל. אני שואל את השאלה. אם זה כפרה על חטא העגל, אז למה הקדים את השבת קודם? לכאורה שבת זה לא דבר חדש. שבת הרי נאמר כבר במראה, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו.
שבת נאמר להם גם במעמד הר סיני, עשרת הדיברות. שבת נאמרה גם בפרשת כי תישא. שבת זה לא דבר בשלמה המשכן, זה דבר חדש שעכשיו נעשה לכפרת חטא העגל. הבנתי. מה אתה אומר ששבת מחפרת? כששבת נמצא נמאה במראה, זה נאמר לכפר על חטא העגל? ששבת נאמרה בעשרת הדיברות, זה בא לכפר על חטא העגל? מה אתה אומר לי ששבת בא לכפר? התשובה פשוטה מאוד. לא רק שזה בא לכפר, זה יותר חשוב מהמשכן. למה יותר חשוב מהמשכן? אומר הספר נתיבות דעת, בגלל סיבה פשוטה. כי המשכן לא יהיה לנצח. המשכן הוא זמני. כמה זמן יהיה משכן? 480 שנה. גם בית המקדש מחפר על היבון של העגל. גם בית המקדש הוא זמני, 830 שנה. אבל השבת היא נצח, שבת היא לעולמי עולמים, שבת קביעה וקיימה. אמר הקדוש ברוך הוא, כשם שהמשכן מחפר, גם השבת מחפרת. איפה השבת מחפרת? כמו שאומרים חז"ל, כל השומר שבת מחללו, אל תקחי מחללו אלא מחולו. לשבת יש כוח לחפר על האבון של העגל. במה יש השבת כוח? כאן ישנם שני פירושים, מה יש לשבת כוח. א' כל, כי אדם ששומר שבת, הוא מאמין שששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש, פירוש הדבר שהוא מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז ממילא אתה מבין שאין עבודה זרה. זה דבר ראשון. אבל בעומק הדברים, מסבירים הרבותינו מה מונח בזה. ילקו שימויני, על הפרשה שלנו, אומר, מתחילת התורה ועד סופה, אין פרשה שנאמרה לה בתחילתה ויקל, אלא זאת בלבד. אמר הקדוש ברוך הוא, עשה לך קהילות גדולות ודרוש לפניהם ברבים הלכות שבת, כדי שילמדו ממך הדורות הבאים להקיל קהילות בכל שבת ושבת, ולקנות בבתי המדרשות וללמד ולהורות לישראל דברי תורה איסור ויתר, כדי שיהיה שמי הגדול מתקלט בין בניי. אתם רואים מה כתוב פה? אומר הילקוט שמעוני, ויקל משה, למה ויקל? אין ויקל, תבוא קהילת משה ותחפר על קהילת אהרון. במה? אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, בהקלה של אנשים בשבת. כשאתה אוסף אנשים בשבת, במה? הוא מלמד אותם הלכות שבת, בזה מתקלה שמו של הקדוש ברוך הוא, וזה הכפרה על חטא העגל. איפה יש כאן כפרה? מה מונח בזה? ראיתי שמביאים בשם הספר שפע חיים, לא ראיתי את זה בפנים, לא מצאתי, אבל לשפע חיים יש כמה וכמה כרכים. אז יכול להיות שזה נמצא בכרך אחר. לכן אני אומר את זה ברבון מוגבל, לא ראיתי בפנים. הוא כותב שם דבר נפלא. לא שהעניין של שמירת שבת, אדם ששומר שבת כלחתו, מה נעשה איתו? אדם ששומר שבת כלחתו מוכל לעלבון העגל. לא בזה מדובר. אומר הספר שפע חיים, בלימוד ההלכות של שבת יש כפרה על חטא העגל. למה? אומר השפע חיים, מצאנו, כל העוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת, כל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה. אבל אדם שעבר על עבירה שאין עליה כפרה מן התורה. זאת אומרת, בתורה אדם עבר על נצמר אישור, איסור נטילת ידיים. נטילת ידיים. אין בתורה, זה תקנה דרבנן. עברת על איסור של נטילת ידיים, לא נטלת ידיים, זלזלת בנטילת ידיים, מסיבות כאלה ואחרות. מה הכפרה על זה? אומרים חז"ל, ייקח את השולחן ערוך, הלכות נטילות ידיים, וילמד הלכות נטילת ידיים, זה הכפרה. אומר הספר שפע חיים, כך מובא בשמו, ללמוד הלכות של שבת, זה הכפרה. ויקל משה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, כשם שהקלת פה את עם ישראל, כך תקיל את כל הקהילות בבתי הכנסיות לעסוק בהלכות שבת, עיסוק בהלכות שבת, זה הכפרה. אם ככה בסייעתא דשמיא, רבותיי, צריך לדעת, השבת ברוך השם, שבת מתארכת בשעה, הלילה מזיזים את השעון משעה 3-4 או מ-2-3, לא נפקא מינה, בין כולם ישנים, ולא משנה איפה הוא זז, העיקר שהוא זז מתישהו. השבת מתארכת בעוד שעה, שבת יוצאת בעזרת השם 7:35 או משהו כזה, יוצאת שבת, עוד שעה. מה עושים בשעה הנוספת הזאת? מה עושים? השעה הזאת נועדה בדיוק פרשת ויקל פקודי, ויקל משה נועד בשביל לעסוק בעניינים שקשורים בשבת. ברוך השם, עוד שעה בשבת. כמה אפשר לישון? כמה? כמה אפשר לישון? בני אדם יושנים, ברוך השם, קמים ב7:30, הולכים למניין של 8, 10:30, השבת זה קצת יותר ארוך, גמרת 10:30, באת הביתה, עשית קידוש ב1, ברוך השם, גמרת סעודת שלמה בשעתו. הלכת לישון, כמה אתה יכול לישון? שעתיים? יוצפצף כבר מכל החורים, כל המכשירים מצפצפים כבר. כמה אתה יכול לישון? ב3 אתה כבר אחרי הכל, מה אתה עושה? מ3 עד 6:30, מנחה, ב6:30, מה אתה עושה 3.5 שעות? זה מה שכתוב, לעסוק בתורה.
לא ניתנה השבת אלא לכפר על חטא העגל. חטא העגל מתכפר, אומר הספר שפע חיים, על ידי לימוד ההלכות של שבת. זה הכפרה. ולכן ברוך השם כל אחד צריך לדעת לנצל עוד שעה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בשבת הזאת, לתת לנו את האפשרות לעסוק בענייני תורה. על פי זה נוכל בסייעתא דשמיא להבין את הטור. כותב הטור בסימן ריש צדיק, אמרה תורה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כשיכנסו ישראל לארץ, זה רץ לחרמו וזה רץ לשדהו, ואני מתה עליי. שאלה התורה, ריבונו של עולם, כאן במדבר, מה עושים? כל היום לומדים ברוך השם. עוסקים כל היום בתורה, מהבוקר עד הלילה, שיעורים של משה רבינו, של אהרון הכהן, של אלעזר, של איתמר, של 70 זקנים. ברוך השם, כל מקום שיעורים, אין משהו אחר לעשות. ברוך השם, אין עבודה, אין קיבוץ, אין גיהות, שום דבר לא. הכל נעשה משמיים. אז מה אתה צריך לעשות כל היום? עסקו בתורה, כל היום וכל המן ליד הדלת, קיבלו אוכל. אין משכנתה כי אין דירות, כולם גרים באוהל ברוך השם. הרחבה של אוהלים, לא הייתה הרבה כסף ברוך השם. לכל אחד היה 200 ילדים, כל אחד היה בית ספר, היה בנות שלו, היו המורות. לא היה לו בעיה של פרוטקציה, הכל היה בסדר גמור. ובסייעתא דשמיא, אז מה עשו כל היום? כולם עסקו בתורה, מהבוקר עד הלילה למדו. אמרה תורה, ריבונו של עולם, נכנסים לארץ ישראל, מה אמרת? כי תבואו אל הארץ ונטעתם. כל עץ מאכל, צריכים ללכת לעבוד, לטעת אילנות. מה תהיה עם התורה? אמר לה הקדוש ברוך הוא, אל תדאגי. יש לי זוג ואני מזווג לך. מה הזוג שאני מזווג לך? שבת. שהם בטלים ממלאכתם ויכולים לעסוק בך, ברוך השם. הם בטלים ממלאכתם ויוכלו לעסוק בתורה. כזה מין רעיון שאפשר לישון כל השבת, זה אפילו לטור לא עלה בראש. אי אפשר? או, אני אראה לך אנשים בן פורת יוסף. אתה רואה אותם בן פורת יוסף בבוקר, אתה רואה אותם אפויים מכל הכיוונים. הוא שמח כל כך להגיד לך שהשבת הוא עשה בייגלה. אתה יודע מה זה בייגלה? זה סיבוב שלם בן פורת יוסף של השעון. גמר, הלך לישון בתשע, וקם בתשע ברוך השם. רענן ברוך השם. אם הוסיף על זה, זה כבר בייגלה עם סומסום ברוך השם. בסייעתא דשמיא. נו, אומר לנו הטור, אמרת על השבת, שבת נועדה כדי לעסוק בתורה, בזה נעסק. מה הוא אומר? אומר הטור, אמר הקדוש ברוך הוא לתורה, שבת יהיה בן זוגך שכולם יעסקו בתורה. הדברים שמביא הטור, זה מדרש שמופיע בתחילת ספר בראשית, ממרה של רבי שמעון בר יוחאי. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אמרה שבת לפני הקדוש ברוך הוא. מה שהוא מביא, אמרה תורה לפני הקדוש ברוך הוא. רבי שמעון בר יוחאי אמרה שבת לפני הקדוש ברוך הוא. לכל הימים יש בן זוג, ולי אין בן זוג. אמר לה הקדוש ברוך הוא, כנסת ישראל בן זוגך. כיוון שעמדו ישראל לפני הר סיני, אמר להם הקדוש ברוך הוא, זכרו הדבר שאמרתי לשבת, כנסת ישראל היא בן זוגך. היינו הדיבור, זכור את יום השבת לקדשו. עד כאן מדרש. מה זה בן זוג? לכל יום יש בן זוג. איזה בני זוג? ראשון ושני. שלישי רביעי, הכוונת? לא, עוד פעם, יש לך שם בן בעות יוסף, 15 זוגות יש לך. ראשון ושני, זוג אחד. זוג שני, יופי, שלוש זוגות בראבו, מה נשאר? שבת נשארה בלי בן זוג. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תדאגי, כנסת ישראל בן זוגך. על פי התלמיד חכם כאן, והתלמיד חכם קיבל לדברי רש"י. רש"י במדרש אומר פשוט מאוד, בן זוגך, ראשון ושני. זוג, שני, מה זה זוג? מה זה זוג? ראשון הוא זוג של שני, מה זה זוג? הם התחתנו? מה זה זוג? שלישים, רביעי, זוג, מה זה זוג? אז זה לא זוג. לזוג יש ייעוד. לזוג שכל... מה זה זוג? לא אתה מקבל זוג ופרד. לא, אני מדבר על זוג, על הימים יש זוג. זוג, מה הכוונה בזוג? אתה אומר, אוה, זה בני זוג. מה התכלית של בני זוג? להעמיד תולדות, זה בני זוג. כל התכלית זה, בשביל מה מתחתנים? מה מתחתנים? מי צריך להתחתן? בשביל מה להתחתן? כל החתונה למה נועדה? להעמיד ולדות, חז"ל אומרים. אלמלא עניין של הקמת ולדות, אדם לא מקים את ביתו. הגמרא מספרת שאחד מגדולי תלמידי החכמים, איך הקד בחתונה? מה הוא שר? ויילן דמיתנן, ויילן דמיתנן. אוי לנו שאנחנו מתים, אוי לנו שאנחנו מתים. איך לשיר? אני מביא שמחה גדולה דבר כזה בחתונה. במקום לשיר יומים על ימי מלך, יתחילו לשיר ויילן דמיתנן, ויילן דמיתנן. איך לשיר? בן פורת יוסף. מה זה השיר הזה, ויילן דמיתנן? אומר, אוי לנו שאנחנו מתים, כי אם לא היו מתים, לא היו מתחתנים. לא, לכן נתקים ארבע מקלות תחת החופה, כנגד שני אלונקות. זה אחד הרעיונות.
רבותיי, יוצא שכל החתונה בנויה על מה? החתונה בנויה על מה שמעמידים תולדות. הרש"י כותב כמו שאתה אומר, ראשון עם שני, שלישי עם רביעי, חמישי עם שישי. איפה התכלית? זוג צריך שיהיה לו תולדות? איפה התולדות? בא הגאון מווילנה ואומר, רבותיי, זה לא הזוג. יש לנו טעות. למה? כי הוא מביא מדרש, המדרש נמצא בהמשך בפרשה י"ב, אני לא אקרא את כל המדרש, זה מדרש מפליא מאוד, לא הזמן עכשיו לעבוד על זה. אומר המדרש, רגע אבאלה, אומר המדרש, כל דבר שנברא, התוצאה שלו רק הייתה אחרי שלושה ימים. כל דבר שנברא אחרי שלושה ימים. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. השמיים נבראו ביום הראשון. מתי יצא החוצה? בשביל מה שנברא השמיים? הזוג שלו, התוצרת שלו, התולדות שלו. מתי יצא החוצה? ביום רביעי. למה? איפה התולדות שלו? מאורות, שמיים. יש לך שם שמש וירח וכוכבים ומסלות. פירוש הדבר שהתכלית והייעוד שלו מה הוא? התכלית והייעוד של ראשון? מה הזוג שלו? רביעי. יום שני מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפריד בין מים עליונים למים תחתונים. מה הזוג שלו? מה התוצאה שלו? מה התולדות שלו? דגים נמצאים במים. אז הזוג של יום שני? יום חמישי. הזוג של יום שלישי, מה קרה ביום שלישי? יקבעו המים במקום אחד ותיראה יבשה. מה התכלית שלו? שישי. מה היה ביום שישי? חיות, בהמות ובן אדם. פירוש הדבר, מהו הזוג? הזוג זה התולדות שאמורים לצאת ממנו. זה הזוג. אומר הקדוש ברוך הוא, לכל אחד אמרה שבת הקדוש ברוך הוא, לכל יום יש בן זוג. יש תכלית ליום ראשון, יצא ביום רביעי. יש תכלית ליום שני, יצא ביום חמישי. יש תכלית ליום שלישי, יצא ביום שישי. שבת אין לה זוג, תגיד מה התכלית? אמר הקדוש ברוך הוא, כנסת ישראל בן זוגך. בשביל מה? מה התכלית? תורה. זה התכלית של שבת קודש, זה התכלית, ולשם זה הוא נוצר. זה תכלית שבת קודש. אם אלה הדברים, נוכל להבין מה שהטור מוסיף. שואל הטור, מצד אחד כתוב, ושמרו בני ישראל את השבת לשמור. לעשות את השבת, אתה אומר או לשמור או לעשות. ושמרו בני ישראל, זה לא לעשות. ואחרי זה אומרת התורה לעשות את השבת. התכלית זה שמרו שלא לעשות, או לעשות את השבת שכן לעשות. אומר הטור, ושמרו היינו שלא לעשות בו מלאכה, שהוא שב ואל תעשה. ואחר כך אמר לעשות, דהיינו קום ועשה, אלא שכך פירושו. ושמרו בני ישראל את השבת מעשות בו שום מלאכה, כדי שיהיה פנוי לעשות את השבת על ידי התורה. וזהו ברית עולם. ברית עולם זה התורה הקדושה. למדנו מכאן, שכשם שהמשכן מחפר, יבוא זהב שבמשכן מחפר, ככה גם השבת מחפרת. שבת מחפרת או על ידי שמירת השבת, או על ידי לימוד הלכות בשבת. גם זה בשעה שאין לנו את המשכן, ואין לנו מקדש, וצריכים עדיין כפרה על חטא העגל, כמו שנאמר, ששני חטאים נשארו עד עצם היום הזה, ולא באו לכפרה, חטא העגל ומכירת יוסף. איך אתה מחפר על זה? איפה יסוד הכפרה? יסוד הכפרה מגיע ביום שבת קודש, זה הכפרה על חטא העגל. למה? שבט לוי ודאי יושב ולומד. הכוונה למי שלא יכול ללמוד. מי שלא יכול ללמוד, אז השבת, זה הצ'אנס שניתן לו ללמוד, שלא יגיד לא נתת לי יום ללמוד. אחי רבא, רצית לשאול משהו. כדי לחזור. להביא מתנה. כן? ראית פעם חתן בדיכאון? רק אחרי החתונה מתחיל הדיכאון. כן, איך מסמכים אותו? תאמין לי שהוא יכול להצחיק אותנו יותר מה שאנחנו יכולים להצחיק אותו. נכון. גם הוא שמח, אם אתה מביא לו צ'ק, אז הוא שמח מאוד. טוב, רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד שלב אחד בסייעתא דשמיא. אם אמרנו שהשבת מחפרת והמשכן מחפר, וכל פרט ופרט בעשיית המשכן מחפר, הייתי רוצה לעמוד על הערה, באמת יפה. האמת היא זה מדרש, אבל הספר באר יוסף לרבי יוסף סלנט אומר תשובה משלו. רבותיי, כמה זמן לעשות, לקח לעשות את המשכן? מהרגע שנמסרו הדברים לאומנים, עד שיצא החוצה המשכן, כמה זמן זה לקח? כמה? 70 יום.
חשבון מאוד פשוט. בתתווה בחודש תשרי מסר משה רבינו לאומנים לעסוק במלאכת המשכן. כמו שמביא בהרחבה גדולה, הגאון מווילנה בביורו לשיר השירים, מדרש שהיה בידו, אין לנו אותו את המדרש הזה, אבל מדרש שהיה בידו, אומר הגאון מווילנה, יום י' א' בתשרי אסף משה רבינו את כולם, יום אחרת יום הכיפורים. אמר להם להביא תרומות, ביומיים הביאו תרומות, הם הביאו להם נדבה בבוקר בבוקר, שתי ימים הביאו תרומות. ביום י' ג' העבירו כל במחנה לא להביא יותר תרומות, והמלאכה הייתה דיים, ויותר יש רזרבות, לא להביא יותר. ביום ת' בחודש תשרי, מסר משה רבינו לעושה המלאכה, לעסוק במלאכת המשכן, ואז באותו רגע חזרו ענני הכבוד. אומר הגאון מווילנה, לכן יושבים בסוכה בתתווה בחודש תשרי. דברים מפורסמים. עשו את זה בזריזות, כמה זמן? 70 יום היה מוכן. גמרו לעשות אותו בחפי בחודש כסלב. למעשה, מתי חנכו אותו? מתי? יום שלישי בעזרת השם. היום אנחנו באיזה תאריך? חפי בחודש אדר. היום זה היום השלישי לימי המילואים. היום השלישי לשבעת ימי המילואים. אומרת התורה, כאן פרשת פקודי, פרק מן. וידבר השם אל משה לאמור, ביום החודש הראשון, באחד לחודש, תקים את משכן אוהל מועד. מתי מקימים אותו? ראש חודש ניסן. הכל מוכן. עם ישראל אומר למשה, גמרנו את העבודה, גמרנו, הכל מוכן, הנה. המנורה, הנה המזבח, הנה הכפורת, הכל מוכן. משה רבינו שאל את הקדוש ברוך הוא, אפשר להרים? אומר, לא. תחכה בבקשה עד ראש חודש ניסן. מחכים עד ראש חודש ניסן. אבותיי, מחכים עד ראש חודש ניסן, הכל מונח בארגזים. עשיית המשכן ב-70 יום, אין לנו פשט אחר, אין, אלא בדרך נס. איך אתה יכול לבנות משכן ב-70 יום? רבותיי, מטבח ממוצע בבית, אתה הולך לנגר, כמה זמן לוקח לו? נגר, 20 מטר ארונות, 10 למעלה, 10 למטה, כמה זמן לוקח? חודש וחצי, אתה מזמין, אם הוא זריז. חודש, אתה יודע, חודש, לקחנו דברים. יש לו מסור, ויש לו זה, ויש לו קרשים, ויש לו דבק, ויש לו כזה, ויש לו לחץ, ויש לו זה, ומודד על סנטימטר, על מילימטר, ומודד ובא לקחת, עם הקיר עקום, הוא יודע לעשות שם העיגול, הכל מסודר, ברוך השם. מה יש? הכל יש לו. גם דבק נגרים, וגם זה, וגם מלחכיים, וגם מלחציים, וברוך השם, אתה מכניס קרש, אתה מכניס, ומכניס שם חצי מדינה. אתה לא מדבר במדבר. חותכים ככה אנשים, בן פורת יוסף. קרשים, אתם יודעים מה זה קרשים? קרשים שהביא יעקב אבינו מהחצר של אברהם אבינו, בן פורת יוסף. קרשים כאלה צריכים לחתוך למטה שיש שתי שיניים, לדחוף אותם בתוך האדנים. מרימים, מורידים, פרוצדורה. אנשים בלי כלי עבודה, אין מסורים, אין שום כלי עבודה, אין פטישים, אין שום דבר. הולכים לעשות עבודת זהב, אתם יודעים מה זה עבודת זהב? ראיתם פעם צורפים? אתם יודעים מה צורפים? יושבים עם ברנר, שכח הדק בנר הזה, מחמים אותו קצת, הוא מקפל שם עושה. בן פורת יוסף, ראיתם פעם איך עושים טבעת, איך שמים עליה את היעלום בפנים, עושים לה את השיניים, בן פורת יוסף, איך עושים טיפה, מלחימים אותה, מקופפים אותה, פעם, אורך השם, הכל בסדר. אמא, יש לך פטישון, ויש לך כזה, ויש לך מלחימה, ויש לך מזלגה, הכל יש לך. במדבר אין לו אש, שום דבר לא, צריכים לעשות את המנורה מקשה, צריכים לעשות את הקרובים מקשה, צריכים לקחת ולדפוק פצוק של תינוק, לדפוק אותו, תדפקת חזק מדי, עשית חור, צריך הלחמה כבר, צריך לקחת אותו שלם, לדפוק בעדינוק, צריכים להביא אומנים מאיפה? באיטליה. עם ישראל יוצא ממצרים, כולם פלחים, פלחים, אתם יודעים מה פלחים? עובדי אדמה, עובדי אדמה, מה עשו שם? תבן, לבנים, בנו את פיתום ואת רמסס. רבותיי, פלח יכול לעסוק במלאכת המשכן? אדם עם אצבעות של פלח יכול במלאכת המשכן? לך תגיד לאחד שסוחף כל היום מצבות. לך תגיד לו עכשיו, תקפל, תכניס חוט לחור של מחת. לא ביקשתי הרבה. אחד כזה תגיד לו, מכניס חצי מדינה. עד שהוא מכניס. אחד שהוא ילד קטן, יש לו מוטוריקה עדינה, מה? כמה זמן לוקח לו להכניס חוט למחת? שנייה אחת, אומר לו, מוישי בוא רגע, צ'יק, מוציא לך. אתה לוקח רבע שעה אימונים. רק אתה מכניס, למה? הידיים שלך נראות כמו בן פורת יוסף, כמו עוג מלך הבשן. מה, אתה יכול לקחת חוט ומחת? הזקנה. לא רק הזקנה, גם בצעירות. תן לבן אדם בן 40 שסוחב כל יום בלוקים של איטונג, תגיד לו בבקשה, בוא תקפל לי עכשיו, נפתח פה שרשרת, יש כמה סורג, תקפל אותו טיפה. הוא נותן לחיצה, הלך הסורג, זה לא נפתח לנצח.
סגר את זה, למה? זה הידיים שלו, מה אתה יכול לבוא לתלונות? סגרת אחד, שיוצא את זה, לא כסגרת. מי יכול לעשות? יוצאים אנשים ממצרים, מה? בני לוי. אז רק בני לוי עסקו במשכן? רק בני לוי? דר לעצמי שכולם עבדו. כל אשר נשאו ליבו, מי שרצה, קוסבוך אמר, ניתן לך כוחות. אז פירוש הדבר שזה היה נס, נס נעשה. ניסים עשו משכן בנס, פירוש דבר. קוסבוך אמר, אני אתן לכם כוחות, תעשו בראבו, הכל בסדר גמור. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה מאוד. בשביל מה לעשות נס? בשביל מה לעשות נס? נס עושים כדי להגיד לזרז לעשות. בין כל זה בין נקב בארגזים. תן להם לעבוד לאט לאט. תגיד להם, רבותיי, עד ראש חודש ניסן, העניין צריך להיות גמור. או, חודש ניסן. נושיב מדענים, נושיב אנשי תוכנה וחומרה מהחברה הזאת שמכרו אותה ב-15.4 מיליארד, איך קוראים להם? מובילאיי. ניקח את החברה הזאת, את המו, יבוא איזה תוכנית אחת, איך עושים מקשה, ישבו מהנדסים. לא יודע, אמרו, מהר, מהר, משכן, השראת שכינה, כבר, תגמרו, שורה בתוכו, מהר, תתארזו. כל יום אמרו לאומנים, תגידו מה אתם חולמים, תתחילו. אדוני, הלכתי לישון ב-4:30, בשביל מה הלכת לישון? תמשיך, תהיה השראת שכינה מהר. גמרו את המשכן, כולם מתיישפים, הכל מוכן, לא, הכל בסדר, שים בארגזים, יוצאים לחופשה 3 חודשים. מה? תבית שבט אדר, חופשה, חופשה ארוכה, 90 יום, פחות. מה זה, מה קרה? בשביל מה זירסת אותם? בשביל מה הזדרזו? הכל בארגזים. המדרש שואל את השאלה הזאת, שואל המדרש, אם הכל מוכן, למה חכים לראש חודש ניסן? המדרש שואל את תשובה. והתשובה של המדרש שהקדוש ברוך הוא רצה להתקין את המשכן בחודש שבו נולד יצחק אבינו. כך כתוב במדרש. מדרש אחד. במדרש אחר כתוב ביום שנולד יצחק אבינו. על פי המדרש הזה משמע שהוא נולד בראש חודש ניסן. מדרש נוסף הוא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא להקים את המשכן לא ביום ולא בחודש, אלא בחודש שבו נתבשר אברהם אבינו על לידת יצחק. לא פחות ולא יותר. בא הספר בר, בא הספר רבי יוסף סלנט בספר שלו. מה? א' כל, פשוטם של דברים. אני אומר פשוטם של דברים. כי לאברהם אבינו היה שם קרשים, וליעקב אבינו היה בריח התיכון. ליצחק אבינו אין שום דבר עם המשכן. והקדוש ברוך הוא רצה לצרף אותו גם כן למשכן, אז הוא עשה אותו בחודש שבו נולד יצחק אבינו. דבר נוסף, הראשון שהקריב את עצמו לקורבן, על המזבח היה יצחק אבינו, אז עם אלה נותנים לו את זה. פשוטם של דברים, בלי להיכנס לעומק, זה פשוטם של דברים. רבותיי, אומר הספר בר יוסף לרבי יוסף סלן, תשובה נפלאה ביותר. אם אתה אומר שהמשכן בא לחפר על חטא העגל, חלק מהכפרה היה הדבר הזה. למה? רבותיי, אתם יודעים כמה זמן לקח לעשות את העגל? כמה זמן לקח? משה רבינו אומר, אהרון אומר, רבותיי, תביאו נזמים, מה הוא התכוון לעשות? למשוך זמן, למשוך נזמים, מתי הם באו? מתי הם באו? ביום 16 בחודש, בחודש תמוז הם הגיעו. אומר להמרות, תביאו נזמים. למחרת בבוקר כבר היה נזמים, הכל היה מלא. או תלשו מהאוזניים שלהם, הביאו מהאנשים שלהם בכוח, עשו. רבותיי, יום אחד עושים, לא עגל אחד, 13 עגלים מייצרים מזהב. 13 עגלים, רבותיי, ראיתם פעם דבר כזה? טונות, טונות של זהב. ברגע אחד במפורץ יוסף הכל יש. ומה הם עושים? למחרת כבר עושים את העגל. תראה זה במהירות. מה תשובת המשקל על זה? מה תשובת המשקל על זה? לעשות מהר מהר משכן? מה יגידו? שאת העגל עשיתם מהר, הגעתם למשכן, אתם חולמים? דוד המלך שבנה, שלמה המלך שבנה את בית המקדש, כמה זמן? 7 שנים הוא עשה את זה. את הבית שלו כפול. למה? את הבית שלך תעשה כפול בקטרה שיבנה. מה פתאום? המשכן המקדש לעשות בזריזות. הירושלמי כותב באחד המקומות, אין נקרא ולא נבד. פחד הוא אומר. איך אפשר לקרוא את זה לא להיכנס לפחד? מה הוא אומר? נדרשו למלאכת העגל, יום אחד הביאו את הכל. וכמה זמן לקח למשכן? יומיים. יומיים, מה? לעגל ביום אחד ולמשכן יומיים? אומר המדרש, אין נקרא ולא נבעת, אומר הירושלמי, פחד לקרוא את זה. למשכן לוקח לכם יומיים עד שאתם מגייסים כסף? איך ייתכן דבר כזה? אומר הספר בר יוסף לרב יוסף סלן, תשובת המשכן על חטא העגל, מהו?
כמו שהעגל נעשה במהירות, היו חייבים לייצר משכן במהירות. זה הכפרה. הכפרה, תשובת המשכן, זה היה מהר וזה היה מהר. נו, אז אם זה היה מהר, זה היה מהר, אז למה אתה לא מונה את המשכן וחונך אותו בחפה בחודש כסלב? אומר הספר בר יוסף, גם זה חלק מהתשובה. מה חלק מהתשובה? בא עגל, מה היה? הגיעו הערב רב לארון ואמרו לו, אנחנו אומרים לך, קום עשה לנו אלוהים. אז הם כפו מתי לעשות את זה. משה רבינו בא עכשיו בתשובת המשקל, לא אתם תגידו מתי. הכל מוכן. מי יגיד מתי? אני אגיד מתי. הקדוש ברוך הוא יגיד מתי. תשובת המשקל, אומר הספר בר יוסף, בא כאן בכיוון אחר לגמרי. מה הכיוון? אדרבה, אתם חשבתם שהמשכן ייבנה ברגע שהוא נגמר? לא. המשכן ייבנה מתי שהקדוש ברוך הוא יגיד שהוא משרה את שכינתו, מתי שהקדוש ברוך הוא יגיד שאז יחנך, שם זה יחנך. אלה הדברים שאומר הספר בר יוסף לרבי יוסף סלנט. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הייתי רוצה להיכנס לנושא נוסף, לחודש ניסן בסייעתא דשמיא. מתחברים לנו שתי הפרשיות בחד המחתא לנושא אחד. איפה הפרשיות שלנו מתחברות? ידוע לכולם, החודש הזה לכם ראש חודשים. ביחד עם פרשת פקודי, מתחברים ביחד. המשכן נחנך בראש חודש ניסן. פרשת החודש הזה לכם ראש חודשים, מתי נאמרה? ראש חודש ניסן. רק מה? הפער ביניהם הוא שנה. החודש הזה לכם ראש חודשים נאמר בשנת 2448 לבריאת העולם. שבועיים לפני יציאת מצרים. והמשכן נחנך שנה אחרי זה. שנת 2449 לבריאת העולם, ראש חודש ניסן, אז זה נחנך. שבעת ימי המילואים, בנו, פרקו, בנו, הגיע ראש חודש ניסן, ברוך השם בנו אותו. למדנו מכאן, שלראש חודש ניסן יש איזשהו מהלך מיוחד. מה המהלך המיוחד? א' כל, המשכן נחנך, ב' גם הדיבור עם משה רבינו בעניין קידוש החודש, היה בראש חודש ניסן. וכאן כל אחד שואל את עצמו שאלה. רבותיי, מה היה דחוף לדבר על עניין קידוש החודש בראש חודש ניסן? מה דחוף? החודש הזה לכם ראש חודשים. איך אומרים בעברית? So what? אז מה? מה אתה מודיע לי את זה עכשיו? הראה לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו איך מקדשים את הלבנה. רבותיי, רבינו בחיי כותב בפרשת בו בשם רבינו חננאל וקדם להם הרס"ג, ש-40 שנה במדבר לא קידשו את הירח, לא קידשו על ידי ראייה. למה? היו עננים מעליהם, לא ראו לא יום ולא לילה. היו מחוסים בעננים, היה מזגן, המזגן עבד טמפרטורה של 22 מעלות, היו מחוסים בענני כבוד, לא צריכים לשים 10 שקל כדי שזה יעבוד, זה עבד כל הזמן, ברוך השם. היה מזג אוויר טוב, טמפרטורה, לא ראו לא יום ולא לילה. מתי ידעו לילה? עמוד אש, עמוד ענן, וזה עבד. אומר רבנו בחיי, 40 שנה במדבר, לא קידשו את החודש על ידי ראייה. מה? על ידי חשבון. מתי ידעו מתי פסח, מתי ידעו מתי... על פי חשבון, עשו חשבון, כמו שרבן גמליאל עשה חשבון. יש לנו חשבון מסודר. חשבון, לא על ידי ראייה. אז מה דחוף? לפני שנכנסים לארץ ישראל, תקרא משה רבנו, תגיד לו, משה, בוא. אני רוצה להגיד לך, תראה את הירח, תראה איך זה נעשה, כנס לארץ ישראל. מה דחוף עכשיו? 40 שנה לפני שנכנסים לארץ ישראל, החודש שתה לכם ראש חודשים. מה כל כך דחוף? רבותיי, מיד אחרי זה, עוסקת התורה בציווי שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו לדבר אל כל הדת ישראל, שוב פעם כל הדת. ויקל משה את כל הדת ישראל למחרת יום הכיפורים, דברו אל כל הדת ישראל למור. אומר המדרש הגדול, צריכים לכנס את כולם בהקל, כולם ביחד, כל הדת, לא אחד תעביר הודעה ותעביר הודעה ב... לא, כולם צריכים להיות, ומשה רבינו מדבר עם כולם, על מה? דברו אל כל הדת ישראל למור, בעשור לחודש הזה, ויקח ויקחו להם, איסה לבית אבות, צל הבית. רבותיי, מה אתה צריך לצוות את זה בראש חודש? מתי הולכים לקחת? בעשור לחודש, זה מה שכתוב. ויקחו להם בעשור לחודש הזה, אז מה אתה צריך לדבר איתם עכשיו? תקרא להם בחטא, תתגלה למשה רבינו, ותגיד למשה רבינו בחטא, בטט, מחר, תודיע להם בבקשה שכל אחד, מה אתה מודיע עכשיו? ראש חודש ניסן, אם אתה מתעסק עכשיו, קורבן פסח שעתיד להיות עוד 14 יום, כאשר בעוד 10 ימים. מה הדחיפות עכשיו לדבר על הנושא הזה? אני רוצה לעצור בעוד שאלה אחת, בסייעתא דשמיא.
כאן אני מתאר לעצמי שכולם כבר הוציאו את האגדות בסייעתא דשמיא. כבר אחרי פורים, כבר מתחילים ללמוד הלכות פסח, כולם הוציאו השנה, כולם יש להם אגדה, ברוך יאמרו, כולם ודאי למדו אותה, כבר גמרו אותה בעזרת השם, עכשיו חוזרים על הדברים. בכל אופן, באגדה של פסח, אומר בעל אגדה, יכול מראש חודש, אולי נתחיל לספר סיפור יציאת מצרים מראש חודש. למה לא מראש חודש? תתחיל בחנוכה. למה אתה אומר לא יכול בחנוכה? מה קרה יכול מראש חודש? לא אומר, לא מראש חודש. תלמוד לומר, ביום ההוא, אי ביום ההוא יכול, מבעוד יום. לא, לא אמרתי, אלא בשעה מצא ומרור מונחים לפניך. רבותיי, מה הווה אמינא? מה הווה אמינא של יכול מראש חודש? יכול, למה שיהיה מראש חודש? למה לא מיתו בשבט? מה קרה? יכול מראש חודש? בעל ההגדה אומר, לא, נתחיל בראש חודש. רבותיי, 20 מפרשים, יש סביב לעניין הזה. בוא ניקח, אומר שיבולי הלקט, אומר היבס, אומר הספר מייסי ניסים, היות ואנו מחויבים לשאול ולדרוש בהלכות הפסח קודם החג, היינו חושבים שנתחייב גם לפתוח פתח לבן, שישאל אותנו שאלות כבר מראש חודש. טוב. אומר הרשב"ם והרשב"ץ, מראש חודש ניסן התחלת הגאולה. ראש חודש ניסן. והיות וזה התחלת הגאולה, לכן התחייבנו לספר, אולי, מראש חודש. רבותיי, ראש חודש ניסן זה התחלת הגאולה, מה קרה? כי נאמר להם פרשת החודש, כי נאמר להם ישחו, קחו לכם, זה מה שכתוב. מביאים רבותינו דברי מדרש, שמות רבה פרשת אתוו. החודש הזה לכם, זה מה שאומר הכתוב, אשרי הגוי אשר השם אלוקיו. מי שבחר הקדוש ברוך הוא בעולמו, טבע בו ראשי חודשים ושנים, וכשבחר ביעקב ובניו, קבע בו ראש חודש של גאולה, שבו נגלו ישראל ממצרים. ובו עתידי להיגאל, שנאמר כי מי מצרייתך מרת מצרים הרינו נפלאות. ובו נולד יצחק, ובו נעקד, פלא מופלא, בשום מקום זה לא כתוב, נעקד, יש בחזל שהוא נעקד בראש השנה, הרי קנאתי חוזה כזה ואומר ביום הכיפורים, ובו נעקד, ובו קיבל יעקב את הברכות, ובו רמז להם ישראל שהוא ראש להם, ותשועה שנאמר ראשון הוא לכם לחודשי השנה. בא ריטבו ואומר, אתה יודע למה הייתה אבא מן השם מתחילים מראש חודש? כי כתוב בפרק י' ג' בחומש שמות שלא נקרא בשבת, כתוב, ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה. מה זה בחודש הזה? בשבוע הזה. מה זה חודש? אומר הריטבו, זאת אומרת שהעבודה מתחילה כבר מראש חודש. החודש הזה, זה חודש שלם של עבודה. לכן היה אבא מן השם מתחילים מראש חודש. אומר הספר מייסי ניסים, למה אבא מן השם נתחיל מראש חודש? משום שנץ יציאת מצרים היה בשידוד מערכת מזל תלה, שבהם הזמינו המצרים. יוצא שמראש חודש של פסק המזל, כוח המזל, לכן מראש חודש. אומר הברכס השיר, אומר, למה התחילים מראש חודש? מסיבה פשוטה. כי הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה רבינו בהלכות הפסח מראש חודש. מה דחוף לו לדבר מראש חודש? לא יכול לדבר איתו בחטא בחודש, בטט בחודש. מה דחוף? סימן שחג הפסח, התחלה של ניסי פסח, מתחילים מראש חודש. רבותיי, כותב בעל יסוד ושורש העבודה. מיום א' בחודש ניסן יגיל וישמח האדם מאוד מאוד. כי הגיעו הימים אשר בהם חפץ השם לגאולנו ולקדשנו במצוותיו. משבוע הבא צריכים להיות בשמחה, במפורט יוסף. מה קרה? הגיע החודש הזה. הגיעו הימים שהקדוש ברוך הוא חפץ לגאולנו. רבותיי, מה זה? מה קרה? החל מראש חודש. מה מונח בזה? כותב הספר אורחות חיים לרב מילוניל בפירוש אגדה של פסח, יכול מראש חודש שבו תחילת הגאולה. ראש חודש תחילת הגאולה, מה קרה בראש חודש? בואו נראה ברשותכם רעיון נפלא, ואני מקווה שהוא גם נכון. בעזרת השם מיום שלישי נוכל לקיים מצווה שאפשר לקיים אותה פעם בשנה, ברכת האילנות. יופי, ברוך השם. אומרת הגמרא, היוצא בימי ניסן ורואה אילנות מלבלבין, מה הוא אומר? ברוך אתה השם שלא חיסר בעולמו או כלום או דבר, תלוי בשתי גרסאות, הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובים לענות מהם בני אדם. מישהו יכול להגיד לי מה זה בריאות טובות? מה זה בריאות טובות? מה, מה? גבורה? מה דבורה? דבורים, מה? דבורים נבראו בראש חודש?
ראיתי מפרשים שאומרים בריאות טובות, כי הבריאות נגלגלו בתוך העצים. יש בריאות מגולגלות בתוך העצים. כך ראיתי פשוט. מה? כן, ודאי שקבלה. כן. אבל יש כתוב בריאות טובות, זה הולך על זה. ראיתי מישהו שאומר את זה. עכשיו אני שומע דבורה, לא שמעתי. רבותיי, הדבר הזה הביא לי פלא. בלי הארי אין לזה פשט. מה תגיד פשט? אשר ברא בהם בריאות טובות, לעלות בבני אדם. בריאות טובות נבראו בניסן. בריאות טובות יש באדר ובט"ו בשבט ובחנוכה ובפורים ובתשעה באב, יש הכל בריאות טובות. מה? היוצא בימי אילן ורואה אילנות מלבלבים, מה אומר? ברור שלא חיסר בעולמו דבר, הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובים. אילנות אתה רואה, היוצא בימי ניסן ורואה אילנות מלבלבים. מה אתה רואה בריאות מלבלבים בחודש ניסן? הדבר הזה פלא. רבותיי, בוא נלמד יסוד נפלא ביותר בסייעתא דשמיא, ואני חותב שהיסוד הוא נכון. הזכרנו מקודם את דברי המדרש. מה אומר המדרש? אומר לנו המדרש, דע לך. דע לך, אומר המדרש. אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא רצה שהמשכן יחנך בראש חודש ניסן? אתה יודע למה? למה? הלו, מישהו בבית? למה? בגלל שיצחק אבינו נולד בו. או נולד יצחק אבינו דעה אחת, או שהוא נולד בניסן, בפסח, או שהוא נולד בראש חודש ניסן. הנה מי אומר המדרש, תשובה נוספת, אתה יודע למה בחודש ניסן? כי בחודש הזה נתבשר אברהם אבינו על ידת יצחק. רבותיי, מה הקשר? אם אתה אומר חודש שנולד יצחק אבינו, הבנתי. מה שייך לומר? חודש שנתבשר בו אברהם אבינו על ידת יצחק. מה הקשר? מתבשר זה סיבה שמה, שיחנך המשכן על הבשורה? מה כתוב כאן? ראיתי בספר שנקרא אור חדש. רוצה לומר פשט. פשט? יפה. כתוב בחז"ל שאנשים צחקו על משה רבנו. למה? גמרו לעשות את המשכן, היה מונח בארגזים. גמרו לעשות אותו בארגזים. מה אמרו למשה רבנו? אמרו לו, רגע, לא הבנתי. אמרת שעושים משכן. למה המשכן הזה לא נבנה? משה רבנו לא רצה להגיד להם. אמר, לא, ככה הקדוש ברוך הוא לא רוצה. הוא לא רצה להגיד להם שהסיבה שזה לא נבנה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה לחנוך את זה בניסן. רצה לשמור את זה בעמום, ככה. הקדוש ברוך הוא אמר, לא. והיו ישראל מלגלגים עליו, ומה אומרים? משה רבנו תפר תיק, עלתה לנו מה שנקרא, יש כזה ריפוי תעסוקתי, לא? יש? ריפוי בעיסוק? ניתן להם, יעסקו במשכן, יבנו, יעשו, שום דבר, הוא לא ציווה אותו שום דבר. הוא הרי אמר שאחרי שבונים, הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, איפה השכינה? היו מלגלגים על משה רבנו, אומרים, סתם המצאת את זה, מאיפה הבאת את זה בכלל? אומרים חז"ל במדרש, כשנבנה המשכן, מה עשה הקדוש ברוך הוא? על כל פריט ופריט כתב, כאשר ציווה השם את משה. על כל פריט. למה? מה אמרתם שהוא לא אמר? על מה לא אמרתי לו? על הארון אמרתי לו, ועל המנורה אמרתי לו, ועל המזבח אמרתי לו, על המזבח הקטורת אמרתי לו, הכל אמרתי לו. פירוש הדבר, לא נשאר דבר אחד שהקדוש ברוך הוא לא ציווה על הכל היו מלגלגים עליו. אומר הספר אור חדש, רעיון יפה, על מה לגלגו עליו? בין הדברים שלגלגו עליו, כי לא האמינו שהקדוש ברוך הוא ירד להשרות את שכינתו כאן למטה. לא האמינו. עד עכשיו לא היה דבר כזה, קדוש ברוך הוא משרה את שכינתו? לא ראו, בעולם של האבות היה השראת שכינה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תעשה משכן ושכנתי בתוכה. שכנתים? איך יכול להיות? הקדוש ברוך הוא ירד פה למטה, כאן למטה, לעולם הזה, פה? פה למטה, כאן, בעולם השפל הזה, ליד חוף שרתון, פה? איך יכול להיות דבר כזה? לא האמינו. אומר הספר אור חדש, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שזה יחנך בחודש שבו נתבשר אברהם אבינו. על ידי מי נתבשר אברהם אבינו? מי בא לבשר לו? שלושה מלאכים. מה עושים המלאכים בביתו של אברהם אבינו? אוכלים ושותים. חמה וחלב, לשונות בחרדל, בן פורת יוסף, ארוחה של ראש חודש, בן פורת יוסף. פירוש הדבר, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מתי אני רוצה לחנוך? הם לא מאמינים שתהיה השראת שכינה, תגיד להם, שמלאכים יורדים למטה ואוכלים ושותים, ככה אני עושה משכן, ומה יהיה במשכן? לחמו, לחו, לחמו, ולחמי, ושתו ויין מסכתי, יביאו לי קורבנות, והקורבן זה הלחם שלי, אני אבוא ואני אוכל את הקורבנות של עם ישראל. פירוש הדבר שאנשים לגלגו על זה שיבנה המשכן, לא האמינו. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, בחודש הזה שבו נולד, נתבשר אברהם אבינו בלידת יצחק,
זה החודש שבו אני רוצה לחנוך את המשכן. דברים נפלאים שאומר הספר הזה, הספר אור חדש. רבותיי, לולי דמסתפינה, הייתי רוצה לעמוד על נקודה אחרת לגמרי. הנקודה שהייתי רוצה לעמוד עליה, זה דברים שכבר דיברנו עליהם לפני שנים. הזכרנו את זה, אבל המסקנה שהגעתי השנה הולכת לכיוון אחר לגמרי. חז"ל אומרים, ארבעה אנשים נעשה להם מוניטין בעולם. ארבעה אנשים יצא להם מטבע. ארבעה אנשים ממטבע. מוניטין הכוונה מטבע. גמרא במסכת בבא קמא מדברת על שניים, והמדרש מוסיף עוד שניים. אומרת הגמרא, הראשון שנעשה לו מוניטין, מי הוא? אברהם אבינו. היה לו מטבע, מה היה ציור במטבע הזה? צד אחד היה... מה? זקן וזקנה, והצד השני בחור ובחורה. בראבו. זה המטבע של אברהם אבינו, נעשו לו מוניטין. אחרי זה היה מי? יהושע בן נון. יהושע בן נון נעשה לו מטבע. ואחרי זה מי? דוד המלך נעשה לו מטבע. ואחרי זה מי? מרדכי היה לו מטבע. מרדכי היה אחרון, שק ואפר מצד אחד, ואחרי זה מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות. ארבעה נעשה להם מוניטין בעולם. מה זה זקן וזקנה מצד אחד, בחור בחורה מהצד השני? מה זה? מה זה מסמל המטבע הזה? מה זה מסמל? כותב רש"י במסכת בבא קמא, אתה יודע מה זה מסמל? זה מסמל את אברהם ושרה, זקן וזקנה, ובחור ובחורה מזה? יצחק ורבקה. כך כותב רש"י בגמרא בבא קמא דף צדיק זין עמוד ב' כמדומני. במדרש רבה פרשה למתת בראשית רבה, שם אומר המדרש ארבעה נעשה להם מוניטין, אומר היפה תואר, זקן וזקנה מצד אחד, אברהם ושרה זקנים באים בימים, ואחרי זה בחור ובחורה, ברוך השם, חזרה בחזרה לנמי נעוריה. אברהם אבינו חזר, אתם יודעים מה כתוב בחז"ל? בוא נקרא, רבותיי, בוא נקרא. פרקי דרבי אליעזר פרק נון ב', שבעה מופתים היו בתבל. מה? שנברא העולם, מאז שנברא העולם, לא היה כמותם. מופת ראשון. מיום שנבראו שמיים וארץ, לא היה אדם שיצא מכבשן האש. עד שניצל אברהם אבינו מכבשן האש, וראו כל מלכי הארץ ותמו, מה? אחד נכנס האש, יצא ממנו? לא היה דבר כזה. מופת שני. מיום שנברא העולם, לא הייתה אישה יולדת ל-90 שנה. מה זאת אומרת לא הייתה בעולם? בדורו של נוח לא הייתה? בדורו של נוח כמה? מתי? 500 שנה, מה אתה אומר לא הייתה? אז רש"י כבר כותב, אומר רש"י, כותב רש"י, עד אברהם אבינו היו יולדות ל-500 שנה, אומר רש"י. מאברהם אבינו ירד שישות לעולם, וילדו מבני 30 עד גיל 70. נו, מקסימום 70. אפשר לחשוב ש-70 זה יאנג ישראל, נו. גם 70 בן פורת יוסף זה כבר קצבת, לא, ביטוח לאומי כבר יש כבר, נו. אז גמרנו מגיל 70. פתאום שרה אימנו ילדה בגיל 90, וואה, מופת שלא היה בעולם. אומר המדרש, שנאמר, לא הייתה אישה 90 שנה, עד שבאה שרה אימנו, וילדה ל-90 שנה. ואם שרה בת 90 שנה תלד, וראו כל מלכי הארץ, ותמו ולא אמינו, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוביא שחוטי דדי נשיהם, והם מביאים את הילדים לשרה אימנו להעניק, שנאמר, וידעו כל עצי הארץ אל אומות העולם. כי אני על שם השפלתי עץ גבוה, זה נמרוד. הגבעתי עץ שפל, זה אברהם אבינו. הובשתי עץ לך, אלו נשי אומות העולם. הפרחתי עץ יבש, זו שרה אימנו. והיו כולם מביאים לה את בניהם ובנותיהם, והייתה מניקה אותם, שנאמר, הניקה בנים שרה. מה? יוכבת, כן, במצרים כתוב בחז"ל, שזה כבר היה נס, בין הניסים הרבים של שישה בקרס אחד, הנס הזה כבר היה בלוע. כך כתוב בחז"ל. חז"ל שואלים על יוכבת. טוב, רבותיי, אלה הדברים שאומר המדרש. פירוש הדבר, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מתי אני רוצה שיבנה המשכן? בחודש שבו נתבשר אברהם אבינו על הולדת יצחק אבינו. מה קרה? בחודש הזה התחדש דבר חדש בבריאה. מה התחדש דבר חדש בבריאה? שאישה בת 90 שנה יולדת. רק הגיעו המלאכים לביתו של אברהם אבינו לבשר, כבר התהפך הגלגל. מה קרה? תשובה פשוטה מאוד. אברהם אבינו אומר לאשתו, בבקשה, לושי ועשי עוגות, עשי עוגות. למה? באו אורחים. כשאברהם אבינו מביא להם לאכול, הוא לא אין עוגות. ויקח חמאה וחלב ובן הבקר. שואל רש"י, איפה העוגות?
איפה העוגות? הוא אמר מסי עוגות, איפה העוגות? אומרים חזל, פרסה נידה. מתי? 90 שנה. הבת 90 שנה תלד? יכול להיות דבר כזה כבר, בגיל 70 כבר הפסיקו לה, 90 שנה. פירוש הדבר, התחדש כאן דבר חדש בבריאה. שמה? אישה שלא ילדה עד גיל 90 שנה. אישה שחדלה להיות האורח כנשים. אישה שבית מטרין לא היה לה. התחדש הדבר כשבאו מלאכים בחודש הזה ואמר, רבותיי, אני מייצר מהפך בעולם. מה מהפך? המהפך שאני מייצר בעולם זה מהפך שנועד להראות שהבריאה מתחדשת בחודש ניסן. מאיפה אתה יודע שבריאות מתחדשות בחודש ניסן? אתה יוצא החוצה, מה אתה רואה? אתה רואה שכל הבריאה פורחת. אתה רוצה את כל האילנות פורחים. מה זה אומר? אתה יודע מה זה אומר? הקדוש ברוך הוא מוריד בחודש ניסן בריאות חדשות לעולם. הכל נעשה חדש. אתם יודעים מה נעשה חדש? המשכן נחנך ביום ראש חודש ניסן. אתם יודעים מה קרה באותו יום? תקראו גמרא במסכת שבת, דף פ"ז. אומרת הגמרא, 10 דברים אירעו בראש חודש ניסן. מה אירע? אומרים חז"ל, ראשון לקורבנות, ראשון לירידת העץ, ראשון לברכת כהנים, ראשון לירידת שכינה, ראשון, הכל ראשון. מה קרה? ראש חודש ניסן. ראש חודש ניסן הוא זמן של התחדשות. רבותיי, בראש חודש ניסן ניתן לנו היסוד הגדול של חנוכת המשכן. מה זה חנוכת המשכן? רבותיי, חטאתם בעגל, הייתם מה שנקרא בעומק האדמה, והקדוש ברוך הוא בא ואומר, בחודש הזה, שאני מחדש דברים, בחודש הזה נתבשר אברהם אבינו שיש חידוש, בחודש הזה התחדשו דברים בעולם, בחודש הזה התחדש גם המשכן. יוצאים החוצה לברך על העננות, באו חז"ל ואמרו לנו, ברוך שלא חיסר בעולמו דבר. לא חיסר, אלא מה? אבל מה כן יש? הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובים לענות בהם בני אדם. מה זה בריאות טובות? בחודש הזה מתחדש גם בריאות טובות מתחדשות. גם אחד שבתשעים שנה לא יכל ללדת, בלי בית מטרין מתחיל ללדת. זה בריאות טובות. כמו שהפרחים מתחדשים, כמו שכל היקום פורח, הכל פורח בחודש ניסן. ולכן, כל אחד צריך לדעת, גם מי שמרגיש שהכל נרדם אצלו, הכל רדום. הפרנסה רדומה, המזל רדום, השידוכים רדומים, החינוך רדום, האישה רדומה, או שהחמות יותר מדי ערה. הכל. מגיע החודש ניסן, הכל פורח מחדש. זה החודש הזה. החודש הזה לכם ראש חודשים. מה זה ראש חודשים? הכל מתחיל מחדש. מאיפה אני יודע? תסתכל בפריחה. תסתכל באילנות. תדע לך שכמו שהאילנות פורחים, ככה בני אדם פורחים. כל אחד עם התרדמת שלו, לכל אחד יש תרדמת חורף. זה תרדמת חורף בפרנסה, וזה תרדמת חורף בשידוכים, וזה תרדמת חורף יש לו בחינוך ילדים. מגיע החודש ניסן, הכל פורח מחדש. החודש הזה לכם ראש חודשים. השבת, שבת מברכים חודש ניסן. השבת נקרא על חנוכת המשכן בראש חודש ניסן. באחד לחודש הראשון יקום המשכן. המשכן קם בחודש הזה. ראשון לזה וראשון לזה וראשון לזה. ראשון הוא לכם לחודשי השנה. מה זה ראשון לחודשי השנה? אומרים רבותינו, כל יום בחודש ניסן כמוהו כחודש. פירוש הדבר, כל החודש הזה ראש חודש. מאיפה אני יודע שכל החודש הזה ראש חודש? לא אומרים תחנון כל החודש. מה קרה? למה לא אומרים תחנון? מה קרה? התשובה פשוטה. כי החודש הזה לכם, כל החודש הזה הוא ראש חודש. בחודש שכולו ראש חודש, הוא זמן של התחדשות. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שכולנו נזכה להתחדש בכל עבודת השם שלנו, ונזכה בקרוב ממש לגאולה השלמה במרב ימינו אמן.